מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין ורעייתו נחמה, אעשה כעצתך ואומר מכובדיי הרבים ובראשם יקירינו ניצולי השואה, אודים מוצלים מאש שמאירים כלפידים. בשבוע שעבר פורסם מחקר מעמיק שמתבסס על ארכיון פשעי הנאצים באו"ם. על פי המחקר, בעלות הברית ידעו על ההשמדה ההמונית של היהודים כבר ב-1942. זוהי עובדה מצמררת. כי עד עכשיו היה נהוג לחשוב שהמועד של הבנת ממדי השואה על ידי בעלות הברית היה שנתיים מאוחר יותר. אני מכיר את ארכיון האו"ם משום שעם הגיעי לשם כשגריר ישראל ב-1984 דרשתי וקיבלתי את פתיחתו של ארכיון זה שהיה חסום עד אז. עכשיו בעקבות המחקר החדש מתבררת משמעות נוראה. לו המעצמות ב-1942 פעלו אז נגד מחנות ההשמדה, וכל מה שנדרש הייתה הפצצה חוזרת של המחנות, לו פעלו אז נגד מחנות ההשמדה, היה בכוחן להציל 4 מיליון יהודים ומיליוני בני אדם נוספים. המעצמות ידעו ולא פעלו. בשעה שמעשי זוועה מחרידים בוצעו נגד היהודים, בשעה שאחינו ואחיותינו נשלחו למשרפות, בשעה שאחותה של אסתר מירון, נציגת הניצולים שתדבר כאן הערב, בשעה שאחותה נתלשה מידיה על ידי מנגלה באושוויץ, המעצמות ידעו ולא פעלו. מכובדיי, מה שחולל את האסון הייחודי והבלתי נתפס של עמנו הוא שילוב של 3 גורמים: השנאה התהומית ליהודים, האדישות של העולם מול הזוועות, והחולשה של עמנו, החולשה הנוראה בגלות. האם השנאה נעלמה? לא, היא לא נעלמה. ואם לשפוט על פי ההיסטוריה בת אלפי השנים של האנטישמיות, זאת תהיה תמימות לחשוב שהיא תיעלם בעתיד הנראה לעין. בצד האנטישמיות שמתגלית מחדש במערב, מתפרצת שנאה עזה ממזרח. האנטישמיות של האסלאם הקיצוני, ששני פלגיו, המונהגים על ידי איראן ודאעש, חותרים בגלוי להשמדתנו. שנאת היהודים מופנית כעת גם למדינת היהודים. האנטישמיות החדשה-ישנה רווחת אצל חוגים במערב, והיא גם רווחת במוסדות האו"ם. הצביעות זועקת לשמיים. ואשר לאדישות העולם, האם בתחום זה נשתנה משהו? גם כאן חייבים להודות שהתשובה בעיקרה שלילית.
אמנם מאז מלחמת העולם השנייה לא אירעה טרגדיה שדומה בהיקפה לשואה. אבל ישנם מקרים רבים בהם העולם עומד מנגד, ואינו מונע השמדת עם, ואינו מונע גם רצח המוני. וביפרה, בקמבודיה, ברואנדה, בסודאן, וכן גם בסוריה. ועם זאת, בתוך האפלה יש כמה נקודות אור. אחת מהן התרחשה רק עכשיו, והיא תגובתו הנחרצת של הנשיא טראמפ על טבח הילדים הסורים בנשק כימי. גם אנו לא אדישים לסבל בסוריה. אנחנו הקמנו בית חולים שדה צמוד לגדר. יש פה רופאים ישראלים. רופאים ישראלים, יהודים, דרוזים, ערבים. ישראל טיפלה בבית החולים הזה, ועכשיו בבתי חולים אחרים, באלפי פצועים סורים, כולל ילדים רבים שנפגעו במלחמה האכזרית הזאת. אבל ככלל, האמת הפשוטה היא זאת: בעולמנו קיומו של החלש רופף. מול מדינות ותנועות רצחניות סיכוייו לשרוד אינם גבוהים. החזק הוא זה ששורד. החלשים נמחקים. עמנו חווה זאת על בשרו בשואה, והלקח עומד לנגד עינינו בכל עת. הלקח הוא שעלינו להיות מסוגלים להגן על עצמנו, בכוחות עצמנו, מול כל איום, מול כל אויב. אלה המכוונים כליה נגדנו, מעמידים עצמם בסכנת כליה. זו לא התגרות, זו גם לא הגזמה, זו הדרך היחידה להבטיח באמת את עתידנו, ויש בכוחנו לעשות זאת. אני אומר את הדברים בדם ליבי, כי הלקח הזה מנחה אותי יום יום, בוקר בוקר, ערב ערב. זהו תפקיד העליון, לא הבלעדי, אבל התפקיד העליון והראשון של כל ראש ממשלה בישראל. אני אומר זאת לזיכרון הנספים, אני אומר זאת בשמכם, בני העם היהודי, אזרחי ישראל, ובתוכם אתם, ניצולי השואה היקרים. כי כאן חוללנו כולנו, הדורות שבנו והדורות שבונים את מדינת ישראל, את השינוי הגדול בגורל היהודי. החלפנו את החולשה בעוצמה. מעם חסר ישע הפכנו לאומה איתנה. מעם חסר מגן הפכנו למדינה עם כוח מגן, מן החזקים בעולם. אנו מטפחים בתנופה רבה את עוצמתנו הצבאית, המודיעינית, הטכנולוגית. יש לנו גאווה עצומה בדמוקרטיה הפתוחה, התוססת והמוסרית שלנו. היא מייצגת ומייצרת הישגים מרשימים בכלכלה, במדע, בתרבות, בכל תחום. הדברים הללו נותנים לנו תקווה, הם נותנים לנו חוסן, כי אל מול האנטישמיות הנמשכת, אני אומר לכם, אזרחי ישראל, עמים שלמים מעריצים את העוצמה שלנו, את האמונה שלנו בצדקתנו, את הנכונות להגן על ארצנו, את היצירתיות, את החדשנות שטבועה בנו. וזהו מהפך עצום. עם קטן שלפני 3 רבעי מאה היה אפר ואבק.
עם קטן נהיה לכוח משמעותי על הבמה העולמית. מאין בא הכוח? מקורו בעוצמת הרוח של עמנו, שמתבטאת בתעצומות הנפש של ניצולי השואה. בשבוע שעבר נוכחנו בכך, רעייתי ואני, כשנפגשנו איתכם, מדליקי המשואות. הסיפורים המרגשים של כולכם הותירו אותנו פעורי פה. למשל, הסיפור שלך, מקס פריבלר. כילד בן 11, ניצלת ממוות על ידי אביך, שגונן עליך בגופו בגיא ההריגה. יצאת פצוע מתוך הבור, ניצול יחיד. ראית את הקלגסים תולים את אמך וקוראים לגזרים את אחיך התינוק. נשבעת ילד יהודי לנקום את דמם, ברחת ליערות, ובגיל 14 התגייסת לצבא האדום. הנה מקס, אתה איתנו פה, זקוף, גאה, עטור מדליות, עם ילדים, נכדים ונינים ששירתו בצה"ל. או הסיפור שלך, משה פורט, הילד היהודי מהונגריה. כשהיית אסיר במחנה מאוטהאוזן, הנאצים טבעו בזרועך את המספר 1080. וראו זה פלא. סיפרת לנו שכאן בארץ, כנער בן 17, היית גאה כל כך בזה שהתגייסת לצבא ההגנה לישראל, והסתכלת באוהל בעששית על פנקס החוגר והמספר האישי שלך, 1080. זהו בתמצית מופלאה כל סיפור התקומה. האדם אותו אדם, המספר אותו מספר, אבל הגורל רחוק מלהיות אותו גורל. עברנו מחוסר אונים לעוצמה, מאפלה לאורה, ממוות לחיים. משאול תחתיות נסקנו לפסגות, כדברי הנביא יחזקאל בחזון העצמות היבשות. יש בנו חיוניות אדירה, יכולת כבירה, רוח עזה. יחד צירפנו כוח לכוח. יחד נעמוד, בעזרת השם, מלוכדים בכל מבחן. יחד נשמור על ביתנו, ויחד נבטיח את נצח ישראל.